ישוע המשיח המלך מעל המלך. ישוע המשיח אדון על האל. ישוע המשיח מלך התהילה. ישוע המשיח אדון הנצח. בוא, אנחנו מחכים לך. ליבנו מתקשר. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. כמה גדולה האהבה שלך. כמה גדולה האהבה שלך. הרחמים שלך החזיקו אותנו בחיים. הרחמים שלך החזיקו אותנו בחיים. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. ישוע המשיח, מלך התהילה. ישוע המשיח, אדון הנצח. בוא, אנחנו מחכים לך. ליבנו מתקשר. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. בוא, אנחנו מחכים. ליבנו מתקשר. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. אנו קוראים לה, אבא, אבינו. אנו קוראים לשם הנמלט. ישוע המשיח, אתה אדוננו. אנו קוראים לשם הנמלט. ישוע המשיח, אתה אדוננו. מטריצה.